שלום, אדוני. יש לך אולי חגיגת? כן. אתה יכול להראות לי מה זה? זה. הגברת החשק המיני לנשים וגברים, מעורר טבעי, חרמנות, הרגשה נינוחה. כמה עולה? זוג מיישק. מה זה עושה? אתה שואל אותי, אני לוקח דבר כזה. ליקוויד יש? ליקוויד יש. זאת לא זאת? זה ליקוויד. מה ההבדל? זה גם כן, גם כן מגביר את החשק ואני יודע מה, וזה עושה מצב רוח לכמה שעות. יש לך פה הוראות. זה מסוכן? לדעת מי התאשפז? ילד בן 12. לקח דבר כזה. כן, אני אומר לך מה. טוב, אני... אבל לדעת מה, קונים את זה. קונים את זה ומרוצים. יש חגיגת? כן, אגב. 50 שקל, כי אני חושב שזה עולה... 2.80. אתה יכול לשלם גם בכרטיס אשראי. יש חגיגת? מה, זה בולים הזה? ליקוויד, יש? זה הליקוויד המפורסם. יש איזה הוראות, משהו, איך לקחת את זה? זה תוסף תזונה, תמצית צמחים, מים סוכר, תמציות ג'נסינג, גוארנה, פסיפלורה, פלפל שחור, צינורית לבנג, יש? נשאר? תגיד, יש לך חגיגת? זה קפסולות, כאלה. כמה עולה אחד? אחד עולה 50, שניים עולה 80. מה זה בדיוק עושה? אתה יכול... כאילו... זה כמו גת? זה הרבה יותר אינטנסיבי, כאילו... גם זה בא לך בפעם אחת, תלוי, אפשר להסליף את זה, אפשר לבלוע את זה. זה נחשב חוקי? גת זה באפור, אתה יודע. וואלה. אבל הליקוויד הפסיקו. הפסיקו, אחרי זה החזירו, אחרי זה עוד פעם הפסיקו, זה עוד פעם הפסיקו. יש להם משחקים קצת במשרד הבריאות. זה... אין בזה סיכון או משהו אם אני... No guarantee, הלו.